אוקיי, בסדר, אבל איזה דמות אתה אוהב באלאדין? את אלאדין עצמו? או את השדון? את מי? את יסמין! וואו, אני מסכימה איתך. אני ממש מסכימה איתך, יופי מאוד. יש כאן עוד ילדים שאני פספסתי שרוצים להגיד? כן. כן, מה שלך? מלך האריות, נכון, מה שלך? ירדן, תודה רבה, איזה יופי, איזה תשובות מקסימות, יפה מאוד. וגם מרי פופינס, נכון. גם את שרת עכשיו את זה? נכון, זה שייך גם לדיסני, אז כל הילדים. היפה והחיה, נכון. אה, סליחה, יש גם ילדים גדולים, כן. אה, יפה, נכון. התחלה, כן. יפה, נכון. כן. נכון, מי לך ראות? אני חושבת שמישהו אמר, אבל זה בסדר. כן. יפה מאוד, נהדר. אז עכשיו, אם זיהיתם את דיסני, בטוח שאתם תזהו את מרש צהל. אבל לפני מרש צהל, אני רוצה להזמין את החברה שלי, אורני פרונקין, שהיא הנגנית הראשונה של הקלרינט, והיא רוצה להגיד לכם כמה מילים. לאילן, שמשקיעה ימים ולילות לפני מפונים, לפני פצועים, לפני חיילים ולפני כל מי שזקוק בימים הקשים האלה. והכי חשובים אתם הקהל, הכי חשובים אתם הקהל. קודם כל תודה בני, זה שדפקת את הכתף. באמת, באמת, ראש החליט, באמת, בכל הארגון איתנו של הערב הזה, אנחנו רוצים כולנו להודות לכם על הזכות שנתתם לנו להופיע בפניכם ולחבק אתכם בצלילים שלנו. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מחזקים אתכם. שלי כמנצחת זה גם להסתכל מתי כל הנגנים מוכנים, כי לפעמים יש כלים שצריך לסדר, להתארגן, נגנים שעמדו ליד המיקרופון ועם הכלי מסתדרים בחזרה, אז רק שתבינו שאם יש לנו קצת הפסקות לפני כל קטע, זה רק בשביל הדבר הזה.
תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נחתום את הערב שלנו בשירת התקווה, אתם מוזמנים. Come on.